לאנדרו סמית. הנה סטוארט, מחפש את זה, זורק וקולע. שחקן מאוד מיוחד, מאוד מיוחד, פורוורד. הוא גרר איתו שניים שיזנקו אחריו. אכן זה מדבק. אלייג'ה סטוארט עם שלשה שנייה. בוא נראה את סטוארט. עוד אחת שלו. על הפרצוף של חנוכי, עם עבירה. אינו. ז'ורנו מוציא את זה החוצה לשלשה נוספת של סטוארט הרביעית. סטוארט עכשיו מחליק מול שון דאוסון. סטוארט לשלוש. סטוארט קולע. איזו מחצית של אלייג'ה סטוארט. זו השלשה לזכות הקבוצה בסגול. סטוארט זריקה ראשונה, נקודות ראשונות ברבע מספר שלוש. שש שלשות.